مشي نردمت علي باوتوبوس بالشقيق، האם אני צריך להעיר אותה בגלל שמירת נגיעה או שאסור להעיר אותה בגלל גזל שינה? יש לשואל זמן פנוי. אז ככה, קודם כל לכתחילה לא לשבת על יד אישה, אין איסור, אבל זה יותר טוב. אז אם יש מקום אחר, מקום אחר. אם אין מקום אחר, לא חייבים לעמוד. עכשיו, אין גדר הלכתי של גזל שינה. גזל זה גוזלים חפץ, משהו, או אולי שימוש במשהו. דנו על גזל דברים, כלומר, זכויות יוצרים. גזל שינה זה סניף של ואהבת לרעך כמוך. אל תפריע לאנשים לישון. אמרו לי איש ישיבות, לא פה איש ישיבות, שחבר'ה בלילה עושים רעש בחדר, מפריעים לישון. עובר על ואהבת לרעך כמוך. עכשיו, ואהבת לרעך כמוך מצווה. אבל לא עושים מצווה על ידי עבירה. מצווה בעבירה. מצווה לאהוב את כולם, אבל אי אפשר על ידי עבירה. אפשר לומר לא, זה דין אחר, זה דין מפריע לה, מעליב אותה. אסור להעליב. נכון, אסור להעליב. אבל פה זה לא... כבוד הבריות, כבוד הבריות. אבל פה זה לא שאני פוגע בכבוד הבריות. היא הכניסה את עצמה למצב הזה. לכן, אני יכול לחמוק. השאלה ידועה. אישה מושיטה לי יד, אני לא מחזיר. אבל היא נפגעת. היא הכניסה את עצמה למצב הזה שהיא נפגעת. למה אני מושיט היד? לכן הקיצר, אין בעיה להעיר אותה, לקום, אז היא מתעוררת. בסדר, מה נעשה? מגיע מה? מגיע אישה, אישה, ויושבת לידי. האם צריך לקום או ש... אמרתי שלא. מותר לשבת על יד אישה, אבל עדיף שלא. גם במשגות של ציות בלבוש? אתה שואל האם מותר לשבת על יד אישה צנועה? לא צנועה. אישה לא צנועה. מותר, אבל עדיף שלא. אבל היא לא צנועה. אל תסתכל. תסתכל בחלון, תסתכל בספר. תירדם, כי אתה ודאי עייף. טוב. מהו הסדר הנכון לבחור שנכנס לישיבה כדי לצמוח ולגדול בתורה? קודם כל צריך להיות ענב. לא לומר, אני אגדל בתורה. אני אהיה גדול הדור. אתה לא תהיה גדול הדור, וצריך להיות ענב וצנוע, אני אגדל בתורה. אנחנו לומדים תורה, וזהו. עכשיו, כמובן, זה מקצוע גדול ללמוד תורה, וכאילו אדם אומר, נכנסתי לפקולטה לרפואה, מה הסדר הנכון להיות רופא? וזה שהסדר הנכון להיות רופא. זה מאוד מורכב. אבל ברוך השם, אנחנו מסודרים. אם כן, יש
כמה מרכיבים? 48 בלבד. פרקי אבות, פרק ו', ב-48 דברים התורה נקנית. עיין שיחות הרב ציודה, פירוש אחד מכל 48 דברים. אז אנחנו לא נעבור פה על 48, רק על הראשון. לימוד. הברקה מעניינת של המשנה. צריך ללמוד. מי שלומד, מתגדל בתורה. יש איגרת לתלמידי ישיבה, לא זוכר של מי אולי, של הסטייפלר. אני לומד בישיבה ואני לא מתקדם. מה זה אומר אתה לא מתקדם? מה עשית היום? למדתי את הדף הזה. ואתמול ידעת? לא. והיום כן. אז אתה מתקדם. מה זה אתה לא מתקדם? מה זאת אומרת אתה לא גדל? כל דבר שאתה לומד, אתה גדל בתורה. כל דבר שאתה לומד, אתה צומח וגדל בתורה. הוא רוצה להיות גדול הדור, זה כבר תפוס. על ידי מי? אלפים. עכשיו, כלל גדול. לא חייבים להמציא את הגלגל מחדש. השאלה הזאת כבר נשאלה לפני הרבה זמן. ולא צריך להמציא דברים, אלא ללמוד כמו שלמדו בישיבה של משה רבינו. שוודאי הוא ידע לענות על השאלה הזאת. איך למדו בישיבה של משה רבינו? ירובין, נ"ב נ"ג. רוצה הרחבה. רמב״ם הקדמה לפירוש המשנה, איך למדו בישיבה של משה רבינו. ואנחנו לומדים בדיוק באותה צורה. חוץ מזה שיש לנו חשמל, מיזוג אוויר, בסדר, אבל לומדים באותה צורה. גמרא יבמות ס"ג, רבי עקיבא, רחל, יש אומרים קראו לה רחל, התחתנה איתו, אבל הוא היה מארז, אבא שלה כעס עליה, הדיר אותה, אותם מכל נכסיו. אחרי 24 שנים הגיע רבי עקיבא, הוא לא ידע שזה רבי עקיבא. אמר הרב, אני רוצה להתיר את הנדר, רחמנות. למה נדרת? היא התחתנה עם המארז. ואם היה מתברר לך שהוא יודע קצת משניות, היית נודר? אם היה יודע קצת פסוקים, לא הייתי נודר. הותר הנדר. קשיא, אומר התוספות, אין פותרים בנולד. איך מתירים נדר? פתח. מה זה פתח? כשנדרתי, היה מידע לא ידוע לי. ולו ידעתי, לא הייתי נודר. אני נודר לא לשתות יותר יין, השתכרתי. וכשנדרת, חשבת שיש קידוש? לא. ואם היית חושב שיש קידוש, היית נודר? לא. מותר הנדר. אתה מעצבן אותי, אתה לא נכנס אצלי הביתה. אבל התארסתי עם בתך שלשום. מותר הנדר. לו ידעתי, לא הייתי נודר. זה נקרא פתח. עיין מסכת נדרים, אבל לא פותחים בנולד. כלומר, הפתח צריך להיות דבר שיש, לא דבר שיהיה. כלומר, אתה לא נכנס אצלי הביתה. אחרי 5 ימים הוא מתארס. בבקשה. לא. לו ידעת שהוא יתארס. אין דבר לא ידעת שהוא. אף אחד לא יודע עתידות. בנולד זה רק דבר שיש, ולא דבר שיהיה. והרי באותו רגע הוא היה מארץ, אחר כך נעשה תלמיד חכם, איך הוא פתר בנולד, קושיית התוספות. תשובה, באותו רגע הוא כבר נכנס ללמוד בישיבה, ומי שנכנס לישיבה יוצא תלמיד חכם.
בדוק ומנוסה 100%. בתנאי שהוא נשאר, לא שהוא בא ללמוד הרבע שעה, כל החיים. או בתנאי שהוא לומד, לא שכל היום הוא חולם בחלום. אבל אם הוא לומד, בטוח, הוא יוצא תלמיד ישיבה. מה שהזכרנו פעם באנגלית, black box, קופסה שחורה. ישיבה, input, תלמיד, שלא יודע כלום, output, תלמיד חכם. זה בכיס, זה בו, לא בנולד, זה כבר נמצא. אז מי שלומד בישיבה, הוא לומד. הוא לא חייב ללמוד 18 שעות ביממה, אבל ללמוד. הוא יוצא תלמיד חכם. ככה בנויות הישיבות. אז יש המציאו ישיבות מסוג אחר, שהרב קוק כותב, כל המכונות החדשות, אני לא יודע. המציאו ישיבות תיכוניות, הוא לא יודע מה יצא מזה. ברוך השם. לא יוצא מישיבה תיכונית כמו מישיבה קטנה, אבל יוצא. אבל בוודאי פחות. ישיבה תיכונית חלש לימוד תורה. ישיבת מרכז הרב, תוכנית הישיבה, מאמרי הראייה, התקבלו בגיל 16, אמצע תיכון, ייבחנו חצי ש"ס בעיון. נו, ישיבה תיכונית, אפשר לדעת חצי ש"ס בעיון? לא. ישיבה קטנה? כן. אם כן, הוא לא יודע מה יצא מזה. גם עכשיו יש ישיבות גבוהות, ממציאים כל מיני דברים, זה לא נגמר. אולי נלמד, לא יודע מה ממציאים. נלמד כל סוגיה בגמרא על פי נסתר. אתה מוכן להירגע? נלמד על פי נסתר. אולי, אולי נעשה חוג יצירה ספרותית. אתה מוכן לשבת ללמוד? ממציאים דברים בלי סוף. אז יש גם ישיבות, כל אחד יש לו מחשב ממול. ובלי מחשב אי אפשר לדעת כלום. בדקתי אצל הרב דוד כהן, אין לו מחשב. ובכל זאת הוא די יודע. אל תמציא דברים. אבל זה יותר קל ממחשב. רע מאוד. תשובת אחד הראשונים. בישיבה, בישיבות היו עשירים. היה להם שולחן עגול מסתובב. ככה אומרים, גמרא, רמב״ם, שולחן ערוך. יאו, יאו. ועניים, עם ערימות. אמר, אסור. זה מחנך לעצלנות. אפשר לחשוב, זה קשה להרים ספרים. לא מרשה שולחן ערוך. ממציאים כל הזמן דברים. אנא, לא להמציא שום דבר. ללמוד רגיל, כמו שלמדו כל הדורות, מזה יצאו תלמידי חכמים. אבל אמרת מיזוג אוויר, זה כבר בגמרא, שאפשר ללמוד תורה טוב ביום הדי סיטו, סתיו. לא חם מדי, לא קר מדי. פה זה סתיו תמידי, כן? שאיפה לי. א', תוחלת ממושכה מחל הלב. לא כל אחד הוא יכול להיות גדול הדור. אבל בי שבימינו, כל אחד למד חמש שנים. שלוש שנים הוא כבר הרב. חמש שנים הרג הגאון. שבע שנים הגאון הצדיק. יש רב אחד באמריקה, הוא ברמזור. התחלף הרמזור, הוא לא שם לב, הוא לא חוצה. הוא אומר לו השוטר, גאון! הרב הוא גאון.
סיפור בית. שני רבנים ברמזור. נתקעו. הוא אומר, השוטר, גאון! הוא קרא לך. הוא רב, הוא גאון הצדיק. אתה רק גאון, אני גאון צדיק. אז יש אינפלציה של תוארים. החידה כותב, החוכמה יורדת והתוארים עולים. אבל חייבים לכבד אדם לפי הזמן שלו. עכשיו כל אחד קוראים לו, כל מי שלמד טיפה הוא רב, מי שלמד שתי טיפות הוא גאון. אבל רבי יוסף קארו לא חשב שהוא גאון. בדקתי, לא כתוב, הגרי קארו. הגרשי, רשי, הגרשי, הגרטוספות מקשה על הגרשי. כשרשי פירש דברי גרבה, לא כמו דברי גרבאיה. איפה מצאנו דבר כזה? אינפלציה בתוארים, חושבים. אני יודע למה כולם חושבים גאון. פעם הקימו סנהדרין. אז באו, אתה מוזמן להיות בסנהדרין. אמרתי, אני אוהב בדיחות. כדי להיות בסנהדרין צריך לדעת להורות בכל התורה כולה. אני אולי לא אולי להורות אחוז אחד. לא! עם אף מחשב, אינטרנט, אתה יכול להורות בכל התורה כולה. אז תשימו ישירות את האינטרנט בסנהדרין. אלא מה הבעיה? ששבת, אי אפשר להשתמש באינטרנט. אז יש הלכה. אם אתה אוכל אצל המארץ, אתה לא יכול לאכול, כי אולי הוא לא מפריש תרומות ומעשרות. אבל אם אתה אוכל בשבת, אתה יכול לאכול. למה? אימת שבת עליו. אימת שבת. חרדת קודש, אימת שבת. אז הרב הזה, שלא יודע כלום, הכל מסתכל באינטרנט, הוא מפחד שישאלו אותו שאלה בשבת, אז יש לו אימת שבת עליו. טוב, אז הרב, אנא, לא צריך להיות גדול הדור, וכולו, לא. כל אחד ילמד כפי כוחו, אחד המרבה, אחד הממעיט, בלבד שיכוון ליבו לשמיים, עושה כמיטב יכולתו. כן? לא יכול, יוצא תלמיד חכם. האם אפשר להיות תלמיד חכם בלי להיכנס? אפשר. אבל, איך קוראים לזה? זה תלמיד חכם משונה דיק. או בעברית רגילה משונה. כי הוא לבד. הוא למד לבד. או למד אצל אביו הגאון. אבל צריך ללמוד עם חברים. גמרא ברכות בסוף. מי שלומד לבד, חרב על הבדים. חרב. הוא נעשה טיפש, נעשה חוטא, ונעשה חרב. חשבתי חרב, או אומר רב קוק, חרב כפשוטו. יכול להיגמר ברצח. אז הוא צריך ללמוד בישיבה, עם חברים, ולהקשיב, ולהתווכח, ולשמוע, ולדבר, ולא לבד. אני פגשתי כמה גאונים שלמדו לבד. הם מוזרים. גאונים מאמריקה, you know? He knows. בסדר. זה צריך ללמוד בישיבה. גם כשאני הייתי בישיבה, היה אחד, למד לבד בחדר ממול. באמת תלמיד חכם, אבל משהו חסר. צריך ללמוד עם אחרים. למה הוא לא למד באולם? רעש ופרש, צריך שקט, איזה שקט. בחדר שקט. לכן, כדי לגדול תלמיד חכם נורמלי, רגיל, צריך ללמוד בישיבה. כתוב בגמרא, חרב על הבדים. זה לא אומר שהוא בישיבה, הוא צריך כל היום בחברותא, הוא יכול גם ללמוד לבד,
גם אפשר קצת בחדר, אבל זה... טוב, שאלה הבאה. רחמנה ליבה ביי. הוא בא אתמול, מארגון ליבה. רחמנה ליבה ביי. האם זה אומר שהקדוש ברוך הוא לא ירצה את תפילה של מישהו שלא באמת רוצה להתפלל ועושה זאת כמי שכפאו שד? זה רשב"א. האם מי שמתפלל ולא מבין אף מילה, הוא יוצא ידי חובה? אין ליבה, הוא לא מבין כלום. איפה היה רשב"א בספרד? אבלה אספניול. אבל התורה היא לא באספניול. הוא אומר, הוא יצא ידי חובה. אמנם הוא לא מכוון כל מילה, אבל יש לו כוונה כוללת. כוונה כוללת לעשות רצון השם. גם האדם הזה, הוא לא רוצה באמת להתפלל. אבל כפאו שד. מה זה כפאו שד? אם הוא עליו עם אקדח בישיבה תיכונית? לא. הקדוש ברוך הוא כפאו. כפאו שדאי. יש מצווה. המצווה הזאת הוא לא אוהב אותה. אבל השם ציווה טוב, אז הוא מתפלל. אז הוא רוצה לעשות רצון השם. אף פעם זה קשה לו. אבל הוא רוצה רצון השם. אמנם הוא לא מתפלל מכל הלב, אבל זה כבר תירצנו, מתשובת הרשב"א. לא מבין אף מילה. אלא, יש אפילו סידורים בחוץ לארץ, שיש תרגום פונטי, לומר קדיש או משהו, הוא לא יודע לקרוא. אז הוא לא עושה את זה בגלל כפייה רצונית, אלא בגלל שהשם כופה עליו. אז הוא ממושמע, עושה מה שהשם אומר לו. הוא עושה מתפלל קצר, חולם באמצע, אבל הוא מתפלל. לכן, יש לזה ערך. כמובן, יש מדרגות מדרגות בתפילה, אבל גם זה נקרא תפילה. האם יש בעיה בלעשן ירוק? סמים זה סם המוות. סמים ירוקים, סמים קלים, זה סם המוות. המילה סמים קלים, אין לה שום תימוכין מדעיים. אין סמים קלים. כל הסמים הם קשים. זה אסון עולמי. לא רק ארץ ישראלי, עולמי, הדבר הזה. אנחנו יודעים למה אדם לוקח סמים. כי הוא בדיכאון, וקשה לו. אבל זה מזיק, יש רשימות ארוכות, איך זה משבש פעילות הגוף, פעילות המוח, פעילות הרגש, פעילות הלב, וזה, איך הוא מאבד את אישיותו. וזה גורם התמכרות. לצאת מסמים. איי, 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 כמעט אף אחד לא מצליח. יש בודדים. יש קבוצות תמיכה. לא, קוראים לזה עזרה עצמית. קבוצות תמיכה מי ששותה אלכוהול, AA. אלכוהוליסט אנונימוס, כי זה אנונימי אסור לספר. S.A. Sexualist Anonymous. N.A. Narcomans Anonymous. והם עוזרים אחד לשני. אבל זו עבודה מאוד קשה. נצאת מזה. אני מכיר אנשים. אחרי שנה הוא קיבל איתור. נקי שנה. שנתיים, שנתיים. זה גיבור, זה. זה נדיר, אנשים כאלה. זה יוצר התמכרות קשה. גם עישון זה התמכרות. הרבה התמכרויות יש.
גם סמארטפון זה התמכרות, גם טלוויזיה זה התמכרות, וגם לשמוע מוזיקה כל היום בלי להפסיק, זה התמכרות. מלא. אז זה קנאביס. קמים קלים. זה לא סמים קלים. מאוד מסוכן. אפילו זה מסוכן כמו חשיש. ידעתם? לא? חשיש וקנאביס זה אותו דבר. אמרו, אתה תעשן חשיש? לא, רק קנאביס. זה מילה פחות מבהילה. יש עוד כמה מילים נרדפות לקנאביס, אבל שכחתי. זה אותו דבר. לא, חשיש זה זוכר. שאלה אחרונה, האם זה טוב שמתרתנים היום בין עדות? הרי פעם היו מחולקים לשבטים ולא התחתנו בין השבטים, ולהבדיל אצל הגויים, האם זה טוב שעמים בעולם מתחתנים זה בזה, כמו במדינות ליברליות ואיפה שיש מהגרים? זה לא טוב להתחתן בין עדות. עם ישראל, אנחנו עדה אחת, האנגלים עדה שנייה, האמריקאים עדה שלישית. כל עם ישראל, אנחנו עדה אחת, כמו שכתוב בתורה. ויקל משה רבינו את כל העדה, כמה פעמים כתוב. אז אנחנו עדה אחת. אלא מה? בגלל שאחד אומר שמע, והשני אומר שמע, זה עדה? מה פתאום? הכל זה עם אחד. ואל תדאגו. עוד מעט כולם יתחתנו עם כולם. כבר לא ידעו מי נגד מי. אף על פי שאמרתי, התימנים הם גנבים. יש לי נכד, יש לי נכדה, היא לבנה. היא התחתנה עם אתיופי שחור, ונולד להם ילד בצבע תימני. בושה וחרפה. הם לא תרמו כלום, כלום, וקיבלו ידמני. אני שונא את זה. בקיצור, אנחנו עדה אחד. זה שטויות במיץ. שטויות במיץ זה לשון עדינה. זה שנאת חינם. שבטים, זה לא נכון ששבטים לא התחתנו. שבטים כן התחתנו. רק בנות צלופחד, ביקשו, כיוון שהם ירשו את הכל, לא תיסוב נחלה ממטה למטה. שזה ישר, הוא רכוש ששבט בנימין, שבט יששכר. אבל אם לא, אפשר להתחתן איזה שבט שרוצים. אבל האמת היא, שבני הגבירות זלזלו בבני השפחות. ויוסף היה מבני השפחות, ומה הוא לא חטף? אחר כך היינו מישראל, פרעה, הוא כלל ישראלי. הציק לכולם אותו דבר. יצא ממצרים עם שיעור. גם היטלר. לא הבדיל. אשכנזי, ספרדי וזה. בעיניו כולם יהודים. למד במשהו. אבל לא, לא כולם למדו. זה שטויות הדברים האלה. עדות. ובספר אורות, שכחת השבטים. אף אחד לא זוכר מזה שפט הוא. חוץ מכהן לוי, כי יש מצוות. איך זה יכול להיות? זוכר, סבא רב שלי, הוא היה תלמידו של המהר"ל מרוטנבורג. ואתה לא זוכר איזה שבט אתה? הקדוש ברוך הוא רצה. גם ככה יש לנו מספיק כל מיני תירוצים וזה. אז זה חסר לנו? זה משבט ראובן ישבו שם, משבט לוי פה. אלה יקבלו גלידה, אלה יקבלו עגבנייה רקובה. רק זה חסר לנו. נו באמת. היה פעם תלמיד בישיבה, זוכר, הוא ישב שם. אחד אמר לי, הבת שלי הכירה אותו, כן. הוא אשכנזי או ספרדי? אמרתי, לא יודע, לא מעניין אותי. קוראים לו לוי והוא לבן, איך אני יכול לדעת? שאלתי אותו, ספרדי. הוא ספרדי.
אמרו ההורים, אנחנו לא רוצים. למה? בוחר טוב. איך הוא ישיר איתנו זמירות? זה נימוק שאפשר להכחיש. מילא, אם יש ספרדים וחתן אשכנזי, אין בעיה. כל אשכנזי יודע לסלסל. או לנסות, כאילו. אז זה אני מבין. איזה אנשים. לקח לה 10 שנים להתחתן. אנשים. ירדו מן הפסים. ולסיום, מילתא דבדיחותא. כשהייתי בשיעור א', הייתי תוסס, ככה זה בשיעור א', אחר כך נרגעים קצת. אחד אמר לי, אתה אשכנזי או ספרדי? אמרתי, אשכנמה? אשכנזי. מה זה אשכנזי? מה אתה לא יודע מה זה אשכנזי? לא, ספרד לא. אם זה חשוב, אני אטפל בזה. אבל ההורים שלך. הורים שלי הם גרי צדק. אבל אם זה חשוב, אטפל? לא, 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 לא. מוחרת אומר, איך אתה עולה לדוכן אם אתה גר צדק? אני גר צדק, אמרתי, אני גר צדק. ההורים שלי גויים, אני גר צדק. איך אתה עולה לדוכן אם אתה גר צדק? התגיירתי כהן. אין דבר כזה. מה זה אין דבר כזה? אתה מבין? שאלתי רב גדול, הוא אמר לי, זה בעיה, לא בעיה. איזה רב גדול. זקן לבן, ארוך, לא זוכר את השם. למחרת הוא אומר לי, לא נכון, בדקתי, אתה לא גר צדק, זה דבר זה, זה. הפעם הבאה, אל תשאל אותי שאלות כאלה. בסדר. זה היה שיעור בשבילך. הקיצור, אפשר להתחתן בכל הכיוונים. ובישיבה הזאת, לפעמים יש איזה תרומה לישיבה, לישיבות עם אשכנזים. יש אשכנזים, ישיבות עם ספרדים, ספרדים. אבל יש פה תלמידים, הם חצי אשכנזים וחצי ספרדים, מקבלים משני כיוונים. זה עסק טוב, עסק טוב, עסק מכניס לישיבה. הם כאלה בוגדים, הם לא, הם לא, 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 זה, זה, לא, זה שערוריה, אבל זה מכניס כסף. אז אנחנו נעלים עין. אם התחתנו בצורה כזאת. טוב, אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. רוש שאל, האם אנחנו עתידים לחזור להתחלק לשבטים? כן, יחזקאל, חלוקה לשבטים. חלוקת הארץ לשבטים. אבל זה לא אותה חלוקה של הארץ. הנה, למה 10 השבטים נעלמו? במה שונה שבט יהודה שנשאר? עם 10 השבטים הם כבר לא חלק מעם ישראל. ירמיהו הנביא נסע, הביא מכל 10 השבטים. אומרים התוספות. איך אתה יודע? זיל קרי ברב, תלמד ספר עזרא. נחמיה, עלו לארץ, יש רשימה מכל השבטים. אז 10 השבטים לא שם. הוא הביא חלק. קטן, גדול. עכשיו אנחנו מורכבים מכל השבטים. אומר הרמב״ם הלכות מלאכים פרק י"ב, יבוא המשיח, כל אחד יבוא, אותו ראובן, שמעון, לוי, לא, יהודה, יששכר, זבולון, יגיד לכל אחד איזה שבט הוא. ברוח הקודש, ידע. טוב, גמרנו, כן, גמרנו עם השאלות של השבטים. טוב, עד כאן.